יש ערימה של חבר'ה על הדשא, אני דברים כאלה מחבב, בנים בנות ביחד זה יפה שיש אומץ לפעמים להתערבב, שרים שירים ומביטים למעלה, ענן שם בירח מסתבר, חושבים במי להתאהב הלילה, אם כי הרהור כזה רק מעצבן. מתחת לראשי מונחת ירח, ועל בטני צרור טלטלי מוטל, בלט יוצאות ידיים אל הדרך, ומסלולן ארוך ומפותל, גומרים לשיר ומקשיבים רוב קשת, בינינו מתפתלות לחשושיות, יש הסתננויות בתוך העשר, כי יש בו כל מיני גבשושיות, כיוון שתרדמה עליי נופלת, שוב אינני מצליח לאתר של מי היד אשר עליי זוחלת, ואת גופי הופכת לפסנתר. וכשאני מקיץ אין איש בדשא, רק קצת קריר וקצת רטוב מטל, ולהפתעתי אני רואה שאותו צרור טלטלי עליי מוטל. אליי צוחקות עיניי, ומתוכו אליי מבהיק צבא, אני שואל, היי, מה הענייניי? היא בחיוך עונה, שום דבר. שואל, גם את ישרת? עונה לאו דווקא, ותשובתה אותי קצת מביכה. שואל, אז מה בעצם את עושה כאן? שפתיה לא חשוב, אני איתך. אני שותק שפתיים, היא נושכת. אני שותק וכל כבדות ידיי, פתאום היא מסתובבת והולכת, ורק אני שותק עוד שם. יום בהיר שמש
רק אני והגשם שלי.